שלום לכולם, כרגיל איתכם אווה ונפתח שקית הפתעה. יש כאן צבע הכי לא טוב שזה 2 כוכבים. יש צבע יותר טוב שזה עם 3 כוכבים, ויש צבע יותר טוב עם 4, ויש הכי טוב שזה סגול, ואני מאוד רוצה אותו בדיוק. אז יש לנו כאן פס לגזירה. נגזור. זהו, גזרתי. עכשיו פותחים. הופה, ויצא לי את הצבע שרציתי. אוקיי, גם כאן יש פס לגזירה, וזה צריך לצאת לי כף יד כזאת. וזה יום הראשון, וביום השני ויום שלישי ויום רביעי יהיה לי משהו אחר. אז בואו נגזור גם כאן ונראה את כף יד. וואו, מאוד יפה. וזה כל מה שיצא לי. בפעם האחרת יהיה לנו 2 שקיות של הפתעה כזה, וגם יהיה לנו כף יד אחרת, ואני עושה משהו אחר לכם. אז תשימו לייקים, תירשמו לערוץ שלי, ולכולם יום נעים, ביי ביי.